היי, אני רבקה, והיום אנחנו נעשה תרגול שמתייחס לצ'קרת הבסיס מול הדהרה צ'קרה. זו הצ'קרה הראשונה בשבעת הצ'קרות. הצ'קרה הזו מתייחסת לעניין של יציבות וביטחון, תחושה של שייכות ושבטיות, תחושה שיש לי קרקע, שיש לי אדמה מתחתנו. ובתקופה כזו, או בתקופות מאתגרות, שהתחושה היא שבחוץ אין קרקע יציבה, אז עלינו לחזק את הקרקע הפנימית שלנו. ככה להרגיש שיש לנו בסיס ותמיכה פנימיים חזקים. אז דרך התרגול של היוגה אנחנו יכולים לחזק את צ'קרת הבסיס, לחזק את תחושת האדמה והשייכות, דרך תנוחות שמתייחסות או שעובדות על הרגליים, על האגן. זה האזורים של הצ'קרה הראשונה, אגן, רגליים, כפות רגליים, בסיס עמוד השדרה. אז זה מה שאנחנו הולכים לתרגל היום. אז בואו נתחיל בשכיבה על הגב. אז נעריך את הרגליים קדימה, ניתן לידיים פשוט לנוח הצידה, ולכמה נשימות פשוט נתמסר לכוח האדמה. ההתמסרות לכוח האדמה זה פשוט להסכים להרפות. להסכים להרפות את כל משקל הגוף לאדמה. בלי צורך להחזיק את הגוף או להאחז במשהו, רק להרפות. אז הרגישו את כל החלקים שלכם מתמסרים לאדמה, וככל שנתמסר יותר לאדמה, נרגיש תחושה של תמיכה, תחושה של משהו מחזיק אותנו. אז בואו ניקח ככה 2-3 נשימות עמוקות, שכל פעם שאנחנו מוציאים אוויר, זה יהיה תזכורת להרפות אפילו יותר. אז ניקח שאיפה עמוקה, ובנשיפה עוד יותר נמסור את משקל הגוף לאדמה. שאיפה מלאה, ובנשיפה ממש להרפות. שאיפה עמוקה, ובנשיפה ממש נשחרר עד הסוף את כל משקל הגוף. ככה עוד נשימה אחת. בקצה הנשיפה נעמיד את כפות הרגליים, ונביא את שתי הברכיים לבטן, נחבק אותם פנימה עם הידיים. נשאר פה לנשימה אחת, נרגיש תחושה של התכנסות וביטחון. נשאר לשאיפה, ובנשיפה נשחרר חזרה את הידיים ואת כפות הרגליים. נרגיש את כפות הרגליים בסיס חזק, כפות ידיים נותנות בסיס חזק, ונצמיד טיפה את אחורי הראש למזרון. שאיפה, בנשיפה נגלגל אגן לאחור ונתחיל להעלות את הגב חוליה חוליה מעלה. ובהכנסת אוויר נחזיר את הגב חוליה חוליה חזרה. בהוצאת אוויר, שוב נגלגל אגן לאחור ונעלה. נעלה כל עוד הישבנים יכולים להישאר רפואיים. שאיפה אנחנו נרד חזרה מלמעלה מטה. עוד פעם אחת. נדגיש כפות ידיים, כפות רגליים אחורי הראש כשנעלה בנשיפה. ונחזיר את הגב בשאיפה. הפעם הבאה שאנחנו עולים מעלה, נשתרש, נעלה, נגלגל כתף אחר כתף פנימה, ונשלב את אצבעות הידיים. נשתרש מטה עם כפות הרגליים, אפשר לדמיין שורשים שצומחים מתוך כפות הרגליים לתוך עומק האדמה. נדגיש את הזרועות, את הכתפיים, את אחורי הראש, ונשאר לעוד 2 נשימות. עכשיו בנשימה נדמיין שאנחנו יונקים כוח מהאדמה, דרך כפות הרגליים. האנרגיה הזו, הכוח הזה מתפזר לאורך כל הגוף. נשיפה. עוד נשימה אחת כזו. שאיפה הבאה נשחרר את הידיים לצדדים, ובנשיפה נלוש את הגב חוליה אחר חוליה חזרה לאדמה.
נרווח בין השכמות והכתפיים, וניקח את ברך ימין לכיוון הגוף, נעריך את הרגל מעלה ונשלב את אצבעות הידיים מאחורי הירך או השוק איפה שאנחנו מגיעים. נעשה כמה סיבובים של כף הרגל דרך צד אחד, וגם דרך הצד השני. נשאיר את הרגל בפלקס מעלה, נרפה את הכתפיים ונשאר פה ל3 נשימות. ניקח שאיפה, נשיפה, נרפה עוד את הגב למזרון, את הכתפיים, שאיפה לאורך הרגל, נשיפה, עוד נשימה אחת. שאיפה הבאה נשחרר את הידיים חזרה לצידי הגוף, ובנשיפה נוריד את רגל ימין ארוכה לאט לאט קדימה, בפלקס לכיוון המזרון, ורגע לפני שהרגל פוגשת את המזרון, נכופף את ברך ימין חזרה ונעמיד את כף הרגל. שאיפה נשאר, ובנשיפה נביא את ברך שמאל אלינו, נעריך את הרגל ונשלב את אצבעות ידיים מאחורי הירך או השוק. נעשה כמה סיבובים של כף הרגל דרך צד אחד, וגם דרך הצד השני. נשאיר את הרגל בפלקס מעלה, נשמור קודם כל על האורך של הרגל, ואז אפשר לקרב את הרגל לכיוון הראש, ונשאר פה למספר נשימות. שאיפה. בנשיפה עוד נרפה את הכתפיים והראש והלסת. שאיפה לאורך הרגל. נשיפה. עוד נשימה אחת. שאיפה הבאה נשחרר את הידיים לצידי הגוף, ובנשיפה נוריד את רגל שמאל ארוכה כמעט למזרון. רגע לפני שהיא פוגשת המזרון נכופף את הברך, נעמיד את כף הרגל, נשאר פה לשאיפה, ובנשיפה כשנדגיש את עמוד השדרה למזרון נביא את הברכיים אל הבטן, נחבק אותם טוב טוב עם הידיים. בשאיפה הבאה נעריך את היד הימנית מעבר לראש, ובנשיפה נתגלגל לצד ימין, ודרך הצד אנחנו נבוא לעמידת 6. בעמידת 6 נשים לב שכפות הידיים מתחת לכתפיים ונפרוס את האצבעות. נרגיש כאילו יש לנו איזשהו וקום במרכז כף היד, ודרך הוואקום הזה אנחנו יונקים כוח מהאדמה. בשאיפה נעריך את הגב, ונעריך את רגל ימין לאחור ומעלה. נרים את בטח הזה. בנשיפה נביא את הברך לכיוון הכתף הימנית, כתף לברך. שאיפה נעריך את הרגל לאחור ונסתכל קדימה, ובנשיפה ניקח את רגל ימין שמאלה ונציץ מעבר לכתף. נחזור על הרצף הזה עוד פעמיים. שאיפה מבט קדימה, נשיפה ברך לכתף, כתף לברך. שאיפה לאחור עם הרגל, נשיפה שמאלה. עוד פעם אחת. נשיפה מבט שמאלה. שאיפה הבאה ניקח את הרגל לאחור ומעלה, נרים את בטח הזה. בנשיפה נביא את הברך לכיוון הכתף, ואז נעריך את רגל ימין הצידה, נוריד את כף רגל ימין למזרון ונראה שהברך וכף הרגל בקו אחד, ונעריך את הגב בשאיפה. בנשיפה הבאה נעגל את הגב וננתק טיפה את ברך שמאל מהמזרון. שאיפה נוריד את הברך ונעריך את הגב. נשיפה שוב נעגל את הגב, ואם אפשר ננתק שוב את הברך מהמזרון. שאיפה נחזיר את הברך, נעריך את הגב, ובנשיפה נכניס את בהונות רגל שמאל פנימה, נרים את האגן מעלה וימינה. אז אנחנו באיזושהי וריאציה של תנוחת הכלב. נשאר פה כשאנחנו מרימים את הישבנים כמה שיותר מעלה ואחורה, ואז נלך עם כפות הידיים שמאלה, לעבר רגל שמאל. נשחרר את הגב והראש לעבר הרגל, כשאנחנו מדגישים את כפות הרגליים על המזרון, שכאילו יונקות כוח מהאדמה, מדגישים את כפות הידיים, ומשחררים לגמרי את הגב והראש. נשאר פה לעוד נשימה אחת.
שאיפה, נלך עם הידיים חזרה לקדמת המזרון. נרים עוד קצת את האגן מעלה ואחורה בנשיפה. שאיפה, ובנשיפה הבאה נוריד את ברך שמאל חזרה למזרון. נראה שוב שהברך בקו כף הרגל, ונעגל את הגב חזרה מעלה. נשלב את הידיים ונעריך אותם למרכז, דרך המרכז מעלה, ונתארך בשאיפה, ובנשיפה נסובב את כף רגל ימין הצידה, ברך מעל עקב ימין, כשנכופף את הברך ונוריד את הידיים דרך הצדדים מטה. נוריד את העקב כשידיים עולות, נשלב את האצבעות, ובנשיפה שוב נרים את העקב והידיים יורדות. עוד פעם אחת. בנשיפה נרים את העקב מבט ימינה, נרפה כתפיים ושכמות ונמצא נקודת פוקוס. אנחנו בווריאציה של לוחם לוחמת 2. נשאר לשאיפה, נשאר לנשיפה, ונשאר לעוד 2-3 נשימות כשנרגיש את האיכות של התנוחה הזו, של וירבהדרסנה, שזה הלוחם, הלוחמת 2, תחושה של יציבות, מיקוד וביטחון. עוד נשימה אחת. נשאר לשאיפה. בנשיפה נוריד את הידיים, נוריד את העקב, ושוב נשלב את הידיים כשנעריך את רגל ימין חזרה הצידה. נפתח את הידיים לצדדים ונביא את יד ימין על רגל ימין, יד שמאל לעבר צד ימין. נרפה את הכתפיים ונשאר לשאיפה. בנשיפה נשתרש מטה ונרגיש הרמה של קרקעית האגן ותחושה של יציבות ומרכז, כשנגביל את יד ימין לשמאל. אפשר לדמיין שיש לנו כדור של אור אדום, שזה דרך אגב הצבע של הצ'קרה הזו, אדום. אז נרגיש שיש לנו כדור של אור בצבע אדום בין הידיים. ואנחנו נחושים להחזיק את הכדור הזה ביציבות ובביטחון. שאיפה נעלה את הזרועות, נפתח את הלב לשמיים, ובנשיפה נוריד את הידיים דרך הצדדים אל מתחת לכתפיים ונעריך את הגב בשאיפה. בנשיפה ניקח את רגל ימין לאחור ושמאלה. נציץ מעבר לכתף שמאל, כשכפות ידיים משתרשות מטה. נחבק ירך לירך. נשאר פה לעוד שאיפה, נשיפה. וכשנחזיר את פתח הזה בשאיפה, נפתח את הלב. בנשיפה נכניס את אצבעות רגל שמאל פנימה גם, ונענה לעוד וריאציה של כלב עם הסיכול של הירכיים. נרגיש את הישבנים מושכים מעלה ושמאלה כשהגב והראש מרפה בין הידיים. נשאר פה לכמה נשימות כשאנחנו מחבקות ירך לירך. הרגישו את התחושה של אזור רצפת האגן שנאספת, נותנת לנו תחושה של ביטחון ויציבות שלא קשורים למה שקורה בחוץ. זה שלנו, זה מבפנים. בשאיפה הבאה נשלח את רגל ימין לאחור ומעלה, ובנשיפה נביא את כף הרגל קדימה בין הידיים. נוריד את עקב שמאל, ועכשיו נראה שעקב מול עקב. כשאנחנו עולים לווירבהדרסנה 1, הלוחמת, הלוחם 1. נרגיש שכפות הרגליים יציבות, מקבלות הזנה מכוח האדמה, ובשאיפה ניישר את הרגל, ננעץ את העקב ונתארך מעלה וקצת לאחור. בנשיפה נכופף את הברך ונפתח מרפקים. ונחזור על התנועה הזו עוד פעמיים, מעלה ואחורה. בנשיפה נכופף ברך מרפקים הצידה. הפעם כשנתארך מעלה ולאחור, נצליב אגודל לתוך אגודל, נשאר ונרגיש את העקב השמאלי משתרש. העקב הימני משתרש, יש לנו שורשים חזקים לתוך מרכז האדמה. עוד שאיפה ואז אפשר לפתוח את הלב. ובנשיפה וירבהדרסנה 1, לוחם לוחמת 1. נרחיק מרפק ממרפק, עצם הזנב מקודקוד הראש. ושוב נרגיש את האיכות של התנוחה שמזכירה לנו את היציבות והחוזק שיש בתוכנו. עוד נשימה אחת. שאיפה הבאה ניישר שוב את הרגל, נתארך, ובנשיפה נוריד את הידיים דרך הצדדים לשתי צידי האגן,
נעביר משקל לרגל ימין, נמצא נקודת פוקוס, שנכופף את הברך הימנית, וקרסול שמאל יבוא מעל ירך ימין. כף יד עם כף יד מול הלב. נשאר פה לשאיפה, ואם אפשר נתחיל לשבת. כאילו יש לנו כיסא מתחתנו, ואנחנו רוצים לשבת על הכיסא. פלקס ברגל שמאל, נמצא נקודת מיקוד, ונתמקד בנקודה הזו. עוד נקודת שורש, זה כשאנחנו מצמידים כף יד עם כף יד, וכמובן ההשתרשות של כף רגל ימין. שאיפה נתארך, ניקח את רגל שמאל צעד גדול ימינה, נצליב שוב הגודלים כשנתארך מעלה ושמאלה. כף רגל שמאל נותנת תחושה של עוגן, ומאפשרת לנו להטות את הגב שמאלה. נשאר לעוד נשימה אחת. בשאיפה נתארך חזרה מעלה ואולי לאחור. נפתח את הלב. ובנשיפה נוריד את הידיים דרך הצדדים. נצרף את רגל שמאל לרגל ימין. כפות רגליים מגבילות. וכף יד עם כף יד מול בית החזה. אנחנו נעצום עיניים וניקח רגע בזמן להרגיש. אז אפשר להתחיל להרגיש מכפות הרגליים, כאילו כפות הרגליים יונקות כוח מהאדמה, שעובר לאורך כל הגוף. נרגיש שכרגע, ברגע הזה, אנחנו מרגישים יציבים ונינוחים. עוד נשימה אחת. שאיפה נפתח את הידיים, נתארך מעלה, ובנשיפה כף יד עם כף יד נבוא קדימה ומטה. נביא את הידיים לצידי כפות הרגליים כשנשלח את רגל שמאל לאחור, נעריך את הגב בשאיפה, בנשיפה ברך שמאל יורדת, רגל ימין מצטרפת לשמאל, שאיפה נעריך את הגב, ובנשיפה ניקח את האגן אחורה, ישבנים לעקבים, גב וראש מטה. כשאנחנו, מה שנקרא יוגה מודרה, נרגיש את המצח במגע עם המזרון, נרגיש את גב כפות הרגליים מודגשים, וכל מה שבמגע עם המזרון קצת נדגיש, כדי להרגיש שוב את החיבור לאדמה. שיש משהו מתחתנו שככה נותן לנו, מעורר אצלנו את היציבות ותחושת ביטחון. עוד נשימה אחת. בשאיפה הבאה אנחנו מעגלים את הגב קדימה לחתול. נעריך, ונעריך את רגל שמאל לאחור. בנשיפה נביא את הברך לכתף, כתף לברך. שאיפה לאחור ומעלה. נשיפה רגל שמאל באה ימינה, מבט ימינה. שאיפה לאחור, נשיפה. שאיפה לאחור, נשיפה ימינה. עוד פעם אחת. עוד פעם אחת נביא את הרגל לאחור בשאיפה, ברך לכתף, כתף לברך, ואז נעריך את רגל שמאל הצידה, נוריד את כף רגל שמאל בקו הברך הימנית ונעריך את הגב בשאיפה. בנשיפה נעגל את הגב, אפשר לבחור להרים קצת את ברך ימין. שאיפה נוריד את הברך ונעריך את הגב. נשיפה עוד פעם אחת, נעגל, להרים את הברך או להשאיר. שאיפה נוריד ונעריך את הגב. בנשיפה הבאה נעלה את הגב מעלה, נשלב את אצבעות הידיים ונעריך את הידיים קדימה ומעלה. בנשיפה נסובב את כף רגל שמאל הצידה, נקרב את העקב כך שהעקב מתחת לברך, נוריד את הידיים והעקב עולה. שאיפה נוריד את העקב והידיים עולות. ונחזור עוד כמה פעמים על התנועה הזו, כשידיים יורדות העקב עולה, כשהידיים עולות העקב יורד. אז אנחנו בווריאציה של לוחם לוחמת 2. נשיפה עוד פעם אחת. כשהפעם נעצור עם הידיים בגובה הכתפיים, עקב שמאל גבוה והמבט שמאלה. וגם פה אנחנו מוצאים דרישתי, שזה נקודת פוקוס. ונרגיש שאפשר לחזור על איזושהי מנטרה או משפט מחזק. אפשר להרפות. ברגע הזה אני מרגישה
יציבה וחזקה. עוד נשימה אחת. תרחיקו כף יד מכף יד, קודקוד מזנב. שאיפה. בנשיפה נוריד את הידיים, נוריד את עקב שמאל, ובשאיפה הידיים עולות וניישר את רגל שמאל הצידה. ואז נביא את יד שמאל לרגל שמאל, יד ימין מעבר לראש. להישאר פה לנשימה אחת. אפשר להישאר פה, או להגביל את שמאל לימין. נדמיין שיש לנו כדור של אור אדום בין הידיים. אנחנו נחושים להחזיק את הכדור הזה. יש לנו את הכוח להחזיק אותו. עוד נשימה אחת. שאיפה נעלה חזרה, ובנשיפה נוריד את הידיים אל מתחת לכתפיים, נכניס את אצבעות רגל ימין פנימה, ונרים את האגן מעלה ושמאלה. וריאציה של כלב. נשאר פה לשאיפה עמוקה, ובנשיפה נלך עם כפות הידיים לעבר רגל ימין. נדגיש את כפות הרגליים שכאילו יונקות כוח מהאדמה. נרגיש את הגב והראש פשוט מרפים לכיוון הרגל. נרגיש את האגן עולה מעלה ואחורה. עוד נשימה אחת. ואז נלך עם הידיים חזרה. נשאר פה לווריאציה הזו של הכלב עם הידיים קדימה ברוחב הכתפיים. האגן רוצה לעלות עוד קצת מעלה ואחורה. ובשאיפה הבאה נעגל את הגב חזרה קדימה כשברך ימין יורדת למזרון והגב מתארך. גב כף הרגל אל המזרון. ובנשיפה רגל שמאל תבוא אחורה וימינה. נסתכל לעבר כתף ימין. נדגיש את כפות הידיים ונרגיש את האדמה חזקה מתחת לכפות הידיים. עוד שאיפה. נשיפה נעמיק את הפיתול ימינה. שאיפה הבאה נסתכל חזרה. נשיפה נכניס את אצבעות הרגליים פנימה ונבוא לווריאציה הזו של כלב. האגן נשלח מעלה וימינה. כפות ידיים מטה וקדימה. נשימה אחת. שאיפה הבאה נעריך את רגל שמאל לאחור ומעלה, ובנשיפה נביא את כף הרגל קדימה בין כפות הידיים. בשאיפה נוריד את עקב ימין ונתארך קדימה ומעלה. ננעץ את העקב השמאלי, נצליב הגודלים ונתארך מעלה ולאחור. ובנשיפה נכופף את הברך מרפקים הצידה. שאיפה נתארך מעלה ואחורה. נשיפה חזרה. עוד פעמיים. תוך כדי אנחנו מדגישים את עקב ימין. הפעם כשנתארך מעלה ולאחור, נשאר, נפתח את הלב, וכשאנחנו מרגישים בסיס חזק ויציב, אז יותר קל לנו לפתוח את הלב. נשאר לעוד נשימה אחת. אז נכופף חזרה את ברך שמאל, נפתח מרפקים הצידה ללוחם מלוחמת אחד, נרחיק מרפק ממרפק, קודקוד מזנב, נרגיש את כפות רגליים יונקות אנרגיה מהאדמה. עוד נשימה אחת. שאיפה שוב נתארך, ובנשיפה נוריד את הידיים לשתי צידי האגן. אנחנו כבר מוצאים את הנקודת רישתי, שזה נקודת פוקוס. נעביר משקל לכף רגל שמאל, שכבר צומחים מתוכה שורשים לתוך עומק האדמה. נביא את קרסול ימין מעל ירך שמאל. נביא כף יד עם כף יד מול הלב. וכאילו אנחנו באים לשבת על כיסא. אז יש פה עוד נקודת השתרשות, שוב שזה כפות הידיים שמשתרשות. נשאר לשאיפה ונשיפה. עוד נשימה אחת. שאיפה, לאט לאט נתארך. נשלח את רגל ימין צד שמאלה ונרים את עקב שמאל כשנצליב הגודלים ונתארך מעלה וקצת לאחור. ובנשיפה נבוא להטיה ימינה. נרגיש את כל צד שמאל של הגוף מתארך וכף רגל ימין
נותנת לנו תחושה של בסיס, של שורש. שאיפה נתארך חזרה מעלה ואחורה, ובנשיפה נוריד את הידיים דרך הצדדים כשרגל ימין מצטרפת לשמאל. כף יד עם כף יד מול הלב. רגע בזמן לעצור. רגע שוב להרגיש. האם אני מרגישה את הביטחון ויציבות מבפנים? האם אני מרגישה חזקה? אני נוחה בחוזק הזה? האם אני מרגישה בבית? שאלות שאנחנו יכולים לשאול שמתקשרים לצ'קרה ראשונה. מתוך ההשתרשות נפתח את הידיים, ובנשיפה כף יד עם כף יד נרד קדימה ומטה. ניקח את הידיים לאחור, נכופף ברכיים, ואנחנו נבוא לישיבה. נדגיש את כפות הרגליים ועצמות הישיבה כשנביא את כפות הידיים על הברכיים. בשאיפה אנחנו ניקח את בית החזה קדימה ומעלה לכיוון התקרה. ובנשיפה נעגל את הגב לאחור, ניישר את הזרועות. נחבק את הבטן לגב והסנטר לחזה. שאיפה נבוא קדימה ומעלה. מרפקים לאחור. ובנשיפה שוב נעגל את הגב לאחור. הפעם נשאר לשאיפה. ובנשיפה המשיכו להוריד את הגב חוליה חוליה עד למזרון. עד לשכיבה על הגב. והעריכו את הרגליים קדימה כשיש רווח קטן ביניהם. הרפו את הידיים לצדדים לתנוחה של הרפיה. אפשרו לעיניים לעצם. והרגישו את כל משקל הגוף בהתמסרות מלאה לכוח האדמה. הרגישו את האדמה מחזיקה, תומכת, מרפא. וכל מה שעלינו לעשות זה פשוט להרפות. אז בואו ניקח איזה דקה, שתיים, להרגיש את ההתמסרות המלאה הזו. שימו לב לכתפיים שהן מרפות. שימו לב לשירי הפנים, הלסת, העיניים, עצמות הלחיים, המצח. שימו לב לאגן. הרפו לגמרי את האגן. הרפו את הרגליים וכפות הרגליים. הרפו את הגב. הרגישו את כל עמוד השדרה ככה מרפא לגמרי. אפס מאמץ. ככה קחו לכם עוד כמה רגעים. ותוך כדי הרפיה אפשר להדהד פנימה את המנטרה. ברגע הזה אני בטוחה. אפשר להרפות. קחו עוד כמה רגעים. מול הנשימה להיות כבדה, מלאה. עכשיו התחילו להחזיר קצת תנועה לאצבעות הרגליים, לאצבעות הידיים. העמידו את כף רגל ימין, כף רגל שמאל. הביאו את הברכיים לבטן, חבקו אותם עם הידיים. בשאיפה הבאה, העריכו את יד ימין מעבר לראש,
ובנשיפה התגלגלו לצד ימין. דרך הצד אפשר לעבור לישיבה. אז תודה רבה לכם. אנחנו ניפגש בצ'קרה הבאה.